טוב, ערב טוב לכולם. שמי בן יקיר, אני עובד בהוצאת פוקוס קרוב לחמש שנים. אנחנו מתרגשים, למרות שאנחנו, זה כבר נהיה הבית השני שלנו, מי שמכיר, אנחנו עושים פה כבר הרבה שנים אירועים, אבל הפעם זה באמת אירוע מיוחד ומרגש. אני מאחל, לא יודע, לצעירים להגיע לגיל הזה ולחגוג בצורה כזאת יפה ומכובדת. ממש, אני רק אספר כמה דברים טכניים ומה הולך להיות היום, הערב, ושאול, אתם תשמעו אותו. אז קודם כל, מבחינת לוחות זמנים, אנחנו נהיה כאן בעולם בערך עד 8:15, ובשמונה ורבע תהיה עוד הפסקה של חצי שעה, אתם תוכלו גם לאכול. יש גם, מי שלא ראה, יש את הפינות ישיבה של דובנו וגזית, נמצא שם מאחורה, אתם יכולים לשבת ולדבר. יש לנו גם צלם כאן של מגנטים, אז יש לכם מזכרת, אז אם אתם רוצים, אל תשכחו שאתם יוצאים החוצה לקחת את המגנטים הביתה. אישורי חנייה, מי שחנה בבניין הפניקס, אז הסדרנים ייתנו לכם איזשהו שובר ולא תצטרכו לשלם על החנייה. ובכניסה קיבלתם שקית, כל מיני הפסקה. בעצם אנחנו ניכנס להרצאה מרתקת, יותר נכון סטנדאפ של דינה אייזן. שווה לחכות, אני שמעתי את זה כבר כמה פעמים וזו זכות מלאה, אני מקווה שאשתי תבוא, אחרי שתרדים את הילדים. זהו, אני רק אגיד עוד איזה משפט אחד שאני ממש, אני מתרגש וכיף לי לעמוד כאן ולהנחות, להגיד לכם שבטח כל אחד מכיר את שאול בדרך כזאת או אחרת. אני, זה כמו האישה השנייה, אני פה נמצא בעבודה 8 שעות כל יום איתו, וזה זכות גדולה, וזה לא בגלל שזה יום הולדת שלו או בגלל האירוע, זה באמת בן אדם שאני יכול להגיד ש... זה פשוט, אין לי מילים, כאילו אם אני אגיד עכשיו איזה משפט אחד או שניים, זה לא יתאר בכלל את הכיף ואת הנעימות ואת הטוב לב ואת היושר ואת החברות ואת ההקשבה ואת הנתינה ואת האכפתיות ואפשרות גם, אם מישהו קצת, אנחנו נדבר קצת על בריאות, אבל אם תראו איזה דרך הוא עשה ומה הוא תרם ומה הוא עושה, זה דברים שאי אפשר לתאר אותם גם לא במספר שעות. אז אני אסיים כאן, ואני רוצה להזמין את חתן הבר מצווה, דוקטור שאול טל, בבקשה. תודה, יש לי כמה דברים. תודה רבה, ואני ממש נרגש להיות איתכם, ואני בחרתי להקריא את הדברים, מכיוון שאם אני לא אקריא אותם, אז יתפלקו לי כל מיני דברים שלא רציתי להגיד, ואני לא אומר דברים שכן רציתי, אז תסלחו לי, אבל כל מילה כאן עכשיו מדודה. אז קודם כל אני מבקש לכבות את הפלאפונים. ואני נרגש. נמצאים פה חברים, מכרים ותיקים, בני משפחה מתקופות שונות של חיי, החל מימי בית הספר, עבור לתיכון, לצופים ולנחל, לאוניברסיטה, לעבודתי בצהל ועד לימים אלה בהוצאת פוקוס. תודה שבאתם להיות איתי ביום של שמחה. כיצד האירוע הזה בכלל נולד? לקראת יום ההולדתי העגול החלטתי לחגוג עם חבריי, קרובי משפחתי, עם לקוחות וספקים, ועוד אנשים יקרים שמלווים אותי בעבודתי בהוצאת פוקוס בשנים האחרונות. בזכות העידוד והתמיכה שקיבלתי מצוות העובדים הנאמן שלי בפוקוס, נדבקתי בשמחה וברצון לחגוג את האירוע בדרך מיוחדת במינה, כפי שבוודאי רובכם מופתעתם לגלות. אני מודה שנסחפתי בהתלהבות לרעיון, ואז התחלתי לחשוב על כל האנשים הטובים שדרכינו הצטלבו בשלבים השונים של חיי, אנשים יקרים שאני מוקיר וזוכר לטובה, אנשים שיחדיו למדנו בבית הספר, שיחד טיילנו בשבילי הארץ, שיחד חונכנו והדרכנו בצופים ושיחד יצאנו לנחל. וכך החלטתי להפוך את האירוע הפרטי שלי למפגש מחזורים נוסטלגי
של חבריי מבית הספר היסודי דובנוב מצד אחד, ושל חברי גרעין הנחל גזית מצד שני. לכל קבוצה הוקצתה פינת ישיבה שבה היא תוכל להיפגש יחד ואפילו להצטלם ולקבל בסוף הערב תמונה עם מגנט למזכרת. נמצאים איתנו כאן רבים מבני המחזור שלי. רבים מאיתכם עברו חוויות חיים מאתגרות ומעניינות לא פחות ממני, ואני בטוח שכל מי שהכיר אתכם אישית בילדות ישמח לבוא ולשמוע. אז ראו זאת כהזמנה לעשות אירוע דומה, אני אישית אשמח לעזור ולסייע. אז מה רציתי לומר לכם? ראשית, תודה לכל אחד מכם אישית על מה שנתתם לי לחיים. אני מאמין שסביבת ילדותו של האדם משפיעה על דרכו ומקרינה על אישיותו אפילו יותר מהגנים שנולדנו איתם. ואתם הייתם חלק מהסביבה שבה ביליתי וחייתי בשנות ילדותי ועד היום. אז אם יצא בסופו של דבר משהו טוב ממני, אתם הייתם חלק ממנו ועל כך מגיעה לכם תודה. שנית, לאנשי הכוכבים, המזלות והאמונות שכבר קטלגו אותי לפי יום ההולדת, ובכן, יום הולדתי הוא 21 לשלישי, ורק בגלל הסמיכות לחג הפסח השנה נאלצתי לדחות את האירוע. אז כל מי שכבר חישב את המזל האסטרולוגי שלי מוזמן, מה שנקרא, לחשב מסלול מחדש, כמו ב-GPS. חזון הבריאות שלי. מאחר שהאירוע הזה הוא סביב בריאות, עם נגיעות של נוסטלגיה, אני רוצה לפתוח בסיפור אישי שיסביר את הרקע לאירוע של הערב. מזה 10 שנים שאני, בשיתוף עם צוות מסור של הוצאת פוקוס, מוציא לאור ספרי בריאות, ומזה 5 שנים מארגן אירועי בריאות עתירי משתתפים כאן בתיאטרון גבעתיים. אנו פועלים עם חזון מובהק, ואני שמח לציין שרבים, צעירים ומבוגרים כאחד, גילו דרך הספרים והאירועים שלנו עולם חדש של בריאות, ועשו מהפך בחייהם. מכתבי תודה וברכות בעל פה מאתגרים אותנו להמשיך בעשייה המבורכת. בריאותנות, כפי שהיא נקראת היום, הפכה בארץ ובעולם כולו לטרנד משמעותי, אולם לצערי לא גדול מספיק. אני מרגיש חלק מהמגמה הזו, ואני מאושר שזכיתי ביכולת לתרום לה את תרומתי הצנועה בתרגום והוצאה בעברית של מיטב ספרי הבריאות בעולם. רבבות אנשים כבר נחשפו למסרים הבריאותיים שלנו, ולכן הרגשתי תחושת החמצה שדווקא האנשים הקרובים לי ביותר לא נחשפו אליהם. לכן החלטתי לנצל את ההזדמנות החגיגית הזו ולהזמין אתכם לטעום תרתי משמע, גם מהאירועים שלנו וגם מהאוכל הבריא שמלווה אותי. תשמעו כאן הערב סיפורים על בריאות, החל בחוויות שלי, עבור לברכות של אנשים מובילים בתחום, וחלה בסטנדאפ של דוקטור דינה אייזן, שיעביר לנו את המסר בצורה הכי חווייתית שיש. אני מקווה שכל אחד ייקח מערב זה איזשהו מסר של בריאות לעצמו או ליקיריו. אז בואו נעשה רגע פסק זמן קצר ונראה איך קרה פתאום שהוצאת פוקוס התחילה לעסוק בבריאות, ואיך בכלל קמה הוצאת פוקוס, ולמה הוציאה לאור תחילה ספרי צילום ובהמשך ספרי מחשבים. כאן אני מבקש להחזיר אתכם 10 שנים אחורה לגלגולים הקודמים של חיי. אז איך הגעתי לצילום? צילום הקסים אותי עוד מילדות. בגיל 10 קנו לי את מצלמת הקודק הראשונה, ותמיד התפעלתי מהקסם המסתורי הזה שמסוגל להפיק תמונות שחור לבן בחדר חושך. אני זוכר איך כל פילם שהלך לצלמנייה לפיתוח, כן, כך קראו פעם לחנות הצילום, צלמנייה, היה מלווה בחששות ובתקוות. האם יצא? מה יצא? האם נשרף? אף פעם לא יכולתי לנחש את התוצאה מראש. מי שזוכר אותי מימי התיכון, הצבא והלאה, מכיר אותי כסוג של צלם פפרצי, כפי שזה נקרא היום, שנהנה לתעד רגעי אמת בלי ידיעת המצולמים. הרבה מתמונות הנערות והבגרות של חברי ילדותי צולמו על ידי. אתם זוכרים בוודאי את תמונות החטף של המורים בתיכון עירוני א', שנהגתי לצלם באמצע השיעור,
את התמונות מטיולי בית הספר והצופים, ובעיקר את צילום הרגעים המשעשעים שלנו בטירונות. מה שלא ידעתי אז, שלימים אהפוך את אהבת הצילום שלי למדע. ואיך הגעתי לכימיה? אז נכון שהאהבה שלי לצילום יכלה אולי להיגמר בעוד חובב צילום נלהב או צלם עיתונות, אבל היא קיבלה תפנית מאתגרת יותר בעקבות כמה אירועים שקרו לי בחיי. האירוע הראשון בדיעבד לא היה כל כך משמח. בסיום כיתה י' א' אני מקבל ציון שלילי בכימיה. בדיעבד מסתבר שזה היה רגע מכונן בחיי. רגע שאתגר אותי ללמוד בעצמי כימיה מתוך ספר מקסים שיצא אז לאור וגרם לי להבין את עוצמתו של מדע הכימיה. ואז, למרות שהמורה לכימיה חשבה אותי לכישלון גמור, נרקמה לה פתאום כימיה אמיתית ביני לבין המקצוע הזה. לימודי כימיה באוניברסיטה העברית היו פועל יוצא של אותה בחינת מעבר, והרגע המאושר בחיי בעת ההיא היה כשקיבלתי את ההודעה שנתקבלתי ללימודים. ואיך פתאום הגעתי לספרים? ספר הכימיה הראשון הזה הפך להיות סמל בעיניי ליכולתו של ספר לא רק להקנות ידע, אלא גם לשנות מהלך של חיים. מאז, ספרים היו לי תמיד מקור ללימוד והשראה. את לימודיי באוניברסיטה עשיתי מספרים יותר ממחברות, וכך גם את התמחותי המקצועית בהמשך חיי. את כל הטוב שעשה לי הספר רציתי לתת גם לאחרים. וכך כתבתי והוצאתי לאור עוד בשנות ה-60 וה-70 את שלושת ספרי הצילום הראשונים שלי שדור של צלמים גדלו עליהם. בהמשך הקמתי לעצמי ספרייה מקצועית בת כ-2,000 ספרים טכניים בצילום, ספרייה ששרתה אותי בהמשך דרכי המקצועית. אבל איך לעזאזל משלבים את אהבת הצילום והכימיה? זאת השאלה שנקרא במוחי כל העת ולא מצאתי לה מענה. ובינתיים, את הכימיה הצילומית התחלתי ללמוד מתוך ספרים, ובמקביל ללימודי תואר ראשון ושני בכימיה, עסקתי גם בהוראת הכימיה הצילומית בבתי הספר לטכנאי צילום. הייתי גם סוג של נותן עצות ופותר בעיות לציבור הצלמים, אבל זה כמובן לא נתן פרנסה. האמת היא שחיפשתי את הבשורה במודעות דרושים, שמה מישהו מציע משרה בנושא הכל כך מוזר והזוי. אבל זו הייתה כמובן תקוות שווא, כי לשוק הישראלי לא היה מה להציע בתחום שנשלט בידי תאגידים עולמיים כמו קודק ואחרים. על ירידה מן הארץ, מי חשב בכלל בעת ההיא? והנה שחר של יום חדש מפציע, ולפתע נודע לי על ביקורו בארץ של פרופסור ידוע, מנהל המכון למדעי הצילום של הטכניון של ציריך, שהגיע לארץ לביקור משפחתי. כך נחשפתי לראשונה לתחום מדעי הצילום ולאפשרויות הלימוד האקדמיות בחו"ל. מכאן קצרה הייתה הדרך להזמנה שקיבלתי לעשות בציריך את הדוקטורט בנושא האהוב עליי, מה שהסתיים לבסוף בעבודת מחקר שנעשתה בארץ במחלקה לכימיה פיזיקלית באוניברסיטה העברית, בהנחייתו של אותו אורח משוויץ. כך קרה שאחרי אותו ספר מימי התיכון שהתחיל את הרומן שלי עם הכימיה, הפך הביקור הזה לאירוע המכונן המקצועי השני של חיי. אז מה עושים עכשיו? ידע והשכלה כבר יש, אבל עדיין לא נמצא בארץ מי שיעסיק אותי. והנה לפתע הגיעה הבשורה ממקום בלתי צפוי. שמי הגיע לצה"ל, ושם חשבו שהכישורים שלי יכולים לסייע. כך התגשם לו חלום, וזכיתי באירוע המכונן השלישי בחיי. הגעתי ליחידת מחקר ופיתוח מיוחדת במינה, בה יכולתי לשלב את שתי אהבותיי, את תחביב הצילום מילדות, יחד עם ההתמקצעות ברזי הכימיה הצילומית. בצה"ל הוצבו בפניי אתגרים, משימות, ניתנו לי המשאבים הדרושים ויצאתי לדרך מוצלחת ומלאת סיפוק שנמשכה 25 שנה. זו הייתה התקופה היצירתית ביותר בחיי, שכל מה שאני יכול לומר עליה מתמצא בתמונה שמראה
שאפילו ראש הממשלה דאז יצחק שמיר התעניין במה שעשיתי. אני נראה שם בתמונה עם הגב בסוודר בורדו. אבל האידיליה הזו נגמרה בסופו של דבר. תחילת שנות ה-90 הביאו את הצילום הכימי לקיצו, כאשר הצילום הדיגיטלי הולך ומחליף אותו. הפרישה שלי מעולם הצילום שהכרתי מאז גיל 10 הייתה בלתי נמנעת. לשמחתי נותרה בתוכי עדיין אהבה לכתיבה ולהוצאה לאור של ספרים, וזה היה האתגר החדש שלי, לפתוח בקריירה שנייה ולחזור אליה בגדול. פרישתי מצה"ל בתחילת שנות ה-90 הייתה תקופת הפריחה של המחשבים האישיים, וגם אני נדבקתי בהתמכרות לגולם החדש, עד שנחשפתי אפילו לפריק של מחשבים. ספרות מחשבים הייתה בראשית דרכה, ונראתה לי כאתגר מרתק להוצאה לאור. במשך 10 שנים הוציאה פוקוס לאור כ-300 ספרי מחשב, עד שבשלהי שנת 2000 קרו שני אירועים בלתי תלויים ששינו כליל את האידיליה הזאת. שפל בענף ההייטק ופריצת האינתיפאדה השנייה. שני אירועים אלה גרמו לעצירה כמעט מוחלטת של מכירת ספרי מחשב, והביאו אותי להחלטה לחפש אפיק חדש להוצאה לאור. באותה עת, הבחירה בספרי בריאות נראתה עבורי כבחירה טבעית, כמו שהוצאה לאור של ספרי צילום וספרי מחשב בזמנו היו תוצאות של אהבותיי ונטיותיי האישיות. גם שמה של הוצאת הספרים פוקוס, שם הלקוח מעולם הצילום, מרמז על התמקדות בנושא, פעם צילום ואחר כך מחשבים וכיום בריאות. אז מה גרם לאדם נורמטיבי כמוני לעשות פתאום לפני 17 שנה מהפך בריאותי בחיים? יושבים כאן איתנו חברים שמכירים אותי מהעבר. האם ראיתם אי פעם סממנים מקדימים לשיגעון שעברתי? אני מתאר לעצמי שהסיפור הרפואי שלי דומה לסיפורים של חלק מהאנשים המבוגרים שבינינו. הסיפור שלי קרה בדיוק בגיל 50. לאחר בדיקות דם שגרתיות, רופא המשפחה בישר לי שאת כדור האלטרוקסין נגד תת פעילות בלוטת התריס אצטרך ליטול לכל החיים. הייתי בשוק. על אלטרנטיבות אחרות או שינויים באורח חיים הרופא כלל לא דיבר. עד לאותו רגע לא הבנתי בכלל מה זו תרופה כרונית לכל החיים. הרופא כמובן הוסיף בסמכותיות ואמר שאין צורך לחשוש, כי רבים נוטלים את התרופה ואין לה שום תופעות לוואי. לשיטתו, פשוט לוקחים כדור אחד ליום והבעיה נעלמת. באותה עת סבלתי גם מהשמנת יתר, שהיא סימפטום ידוע אצל כל מי שסובל מתת פעילות בלוטת התריס. מי שזוכר אותי מהתקופה ההיא יודע שהייתי שמן ב-17 קילו מעל משקלי היום. תאמינו לי, זה לא נראה טוב על הגובה שלי. וכך, במצוות הרופא, אני מתחיל ליטול את כדור הפלא, והנה לא עוברות מספר שנים ומתחילים לפתע לצוץ סימפטומים נוספים. גם הכולסטרול עולה, ואז רופא המשפחה שמח לצרף אותי לרשימה המכובדת של נוטלי תרופות להורדת כולסטרול, שנקראות סטטינים. ולא די בכך, פתאום גם שלפוחית השתן מזכירה לי לעיתים תרופות מדי שהיא חיה ולוחצת, והאורולוג שמח להוסיף עוד תרופה לארסנל התרופות שלי, והפעם לטיפול בפרוסטטה. האם הסיפור הזה נשמע למישהו מבני ה-50 פלוס מוכר וידוע? אני מניח שכן. אני מודה שהרגשתי בכלל לא רע עם שלוש התרופות הכרוניות הללו. אמנם היו פה ושם תופעות לוואי קלות, אבל הרופאים ידעו תמיד כיצד להחליף לי את התרופה אחת באחרת. כשאני מסתכל היום אחורה, קשה לי להאמין על עצמי. כזו תמימות או כזו בערות. איך קיבלתי את התרופות האלה באמונה מלאה שאני מרפא את עצמי? איך לא ידעתי שאני רק מסווה סימפטומים ולא מטפל בשורש הבעיה? איך כאיש מדע לא שאלתי את עצמי לרגע מה עשיתי רע שגרם לי להגיע למצב הזה? איך לא טעיתי לדעת האם התרופות בכלל מרפאות? איך לא חקרתי אם אין דרך ריפוי אחרת? ואיך התעלמתי מנזקי התרופות, מה שנקרא בלשון הרופאים, תופעות לוואי? את כל השאלות האלה כמובן לא שאלתי. הייתי שבוי של השיטה, כמו לצערי רבים בציבור הרחב. מה שבטוח, שאם הייתי ממשיך באותו תלם, לא הייתי עומד כאן היום זקוף קומה בפניכם.
אז יד המקרה הובילה אותי באותה עת, לפני 17 שנה, להירשם למועדון הספורט של כפר המכביה. ובמקרה שמעתי בו יום אחד הרצאה על נטורופתיה. המילה הזאת לא דיברה אליי ולא אמרה לי מאומה עד לאותו ערב. אך אני מודה שההרצאה הפילה אצלי אסימון משמעותי והחלה את המהפך הבריאותי שלי, שהוא אחד האירועים המשמעותיים ביותר בחיי. ומה כל כך דיבר אליי באותה הרצאה על נטורופתיה? האמירה על יכולת הריפוי העצמי של הגוף. האמירה שרק תיתנו לגוף את חומרי הבניין הדרושים לו והוא כבר יוכיח לכם מה הוא מסוגל. ואכן, במהלך השנים הבאות אני מעמיד אמירות חזקות ומאתגרות אלה להוכחה וזוכה בכל פעם לשיתוף פעולה מלא עם גופי. ההרצאה הזו על נטורופתיה גרמה לי לגלות פתאום דברים חדשים שלא ידעתי קודם וגם לא נאמרו לי מעולם על ידי הרופאים שטיפלו בי. ומה גיליתי לפתע? אחד, שקיימת דרך טבעית לטפל במחלות מלבד תרופות. שתיים, שמצב ברירת המחדל, מה שנקרא דיפולט בעולם הדיגיטלי, אז מצב ברירת המחדל של הגוף הוא להיות בריא. מחלה היא מקרה חריג, אבל לגוף יש רק תנאי אחד, שנספק לו את חומרי הגלם הנכונים על פי הדרישות שלו. ומהן הדרישות של הגוף? שנספק לו יותר תזונה אבולוציונית או פחות תזונה מתועסת, כלומר יותר מזון חי מן הצומח, כפי שאתם רואים פה למשל בארגזים של לשמאלכם, ופחות מזון מעובד באריזות פלסטיק. שלוש, ששינוי באורחות חיים יכול להפוך במשך הזמן את התרופות למיותרות. כך קרה אצלי וכך אצל רבים אחרים. אין לי ספק שההרצאה הזאת על נטורופתיה ששמעתי שינתה לגמרי את אמונותיי הישנות על בריאות וגרמה לי להתחיל ללמוד ביסודיות את הנושא מספרים, מהרצאות ודרך טיפול אישי בנטורופתיה. הזמנתי הערב את מי שהפילה אצלי את האסימון לבריאות של חיי, את דוקטור גילית שטיינר, נטורופתית ותיקה ומעורכת, שגם כתבה את ספר הנטורופתיה שהוצאנו לאור לפני 7 שנים. ואני גאה בו במיוחד מפני שהוא יצירה מקורית של גילית ושל צוות פוקוס. גילית מנהלת היום את המכללה לריפוי טבעי בווינגייט ומחלקת בשעה זו תעודות לבוגריה ולכן לא יכלה להגיע ועל כן נשמע את ברכתה בווידאו. שאול ידידי, המון מזל טוב ליום הולדתך ה-70, הרבה אושר, שמחה ונחת וכמובן בריאות. אם כבר הזכרתי בריאות, אני זוכרת את המפגש הראשון שלנו בהרצאות שהעברתי במועדון הספורט של כפר המכביה לפני כ-14 שנה. היית סקרן מאוד לנושא התזונה הנטורופתית ובכלל בנושא הרפואה המשלימה, ואז נפלה בלבך ההחלטה להרחיב את הוצאת פוקוס מספרי מחשבים גם לספרי בריאות. אחד הספרים הראשונים שיצאו אז היה אלטרנטיבה טבעית לאנטיביוטיקה, והצעת לי להיות העורכת המדעית שלו. ולאחר מכן אתה היית זה שדחף אותי לכתוב את הספר שלי, נטורופתיה כוח הריפוי העצמי של הגוף, לאחר שהיית נוכח בסדנה קצרה שהעברתי. ומאז הרבה מים עברו בנהר, עשרות ספרי בריאות שיצאו לאור ואני מאמינה שעוד יצאו תחת שרביטך. אני רוצה לאחל לך המשך עשייה פוריה, תמשיך להפיץ מידע חיוני בריאותי זה בקרב הקהל הרחב ותעזור לכולנו להמשיך ולטפח אורח חיים בריא. אני מתנצלת על כך שאינני יכולה להיות איתך ביום חגך, אך אני מחויבת להיות נוכחת ביום זה בטקס חלוקת תעודות לבוגרי מגמות הנטורופתיה והאוסטאופתיה אצלי בבית הספר לרפואה משלימה במכללה האקדמית בווינגייט. אז קבל מרחוק נשיקות וחיבוקים. מועדון הספורט של כפר המכביה הביא לי ברכה נוספת. הוא גילה לי את הספורט של חיי, את משחק הבדמינטון. מסתבר שמועדון הספורט הגדול הזה מסתתר בו חוג יחיד במינו שמעטים שמעו את שמו בארץ. הוא נקרא בדמינטון או כדור נוצה. מאז במשך 17 שנה אני משחק בדמינטון באהבה, בהתמדה, כי שום ספורט אחר לא גורם לי להתאמן באינטנסיביות 3 פעמים בשבוע מתוך הנאה מושלמת ורק להמשיך לרצות עוד. במרוצת השנים האלה זכיתי גם להתחרות בליגה הארצית לבדמינטון, כן יש דבר כזה, והיה לי הכבוד לשחק מול כמה ילדים מוכשרים שהפכו להיות אלופי הארץ בהמשך דרכם. בקרב שחקני החוג ידעו שמי שמנצח אותי מקבל אשרת מעבר לקבוצת המצטיינים.
אני אוהב את המשחק הזה ומרגיש שאני חב לו את בריאותי. אז נעשה לרגע את נחת הקצרה ובואו תהנו ותראו מה זה בדמינטון. Drop to the last second. הספורט הזה מאוד מאוד פופולרי בדרום מזרח אסיה. רציתי רק להראות לכם מה זה המשחק, אני רחוק משם. אז מה התובנות החשובות שלמדתי בשנים האחרונות? 55 שנה לא הבנתי מה זה בריאות. אז הנה על קצה המזלג דברים שלמדתי ב-15 השנים האחרונות, דברים שלא למדתי בבית הספר, לא שמעתי מהרופאים שלי ולא קלטתי מהתקשורת. אחד, בריאות זה לא רפואה. למען האמת, בריאות שווה 1/1 רפואה. כלומר, צרכנים של בריאות נזקקים פחות לרפואה. אתם מוזמנים לקרוא עוד על בריאות ורפואה בספרון שכתבתי אותו קיבלתם בשקית המשתתף. 2. החזרה למצב של בריאות היא תהליך הפיך ברוב המקרים. נדרשת רק החלטה נחושה ומטפל מיומן. 3. תזונה נכונה היא הבסיס העיקרי לבריאות, והיא מובילה אוטומטית למשקל תקין, מה שהופך את כל הדיאטות לדבר מיותר ומזיק. 4. ידע הוא כוח לעשות שינוי. הסוד שיכול להעביר את חיינו בבריאות טובה זה לדעת היום את מה שיספרו לנו בעוד 20 שנה. אני באמת מאמין שהם, דהיינו הממסד הרפואי, יאלצו יום אחד לספר לנו את האמת, כי ההשמנה והתחלואה הכרונית רק הולכות וגדלות. 5. המהפך הרפואי סוחף, ראו, הוזהרתם. אז למה אני מזהיר אתכם מדבר כזה טוב? רק כדי שהחברים שלכם לא יחשבו עליכם שהשתגעתם כמו שחשבו עליי. אני מודה שאני לא מפסיק לקרוא, ללמוד וליישם בריאות, ולפעמים אף מתעוררת אצלי תחושת החמצה שלא הייתי סטודנט למדעי החיים. אבל לשמחתי, אני יכול להשלים את זה היום בקורסים נפלאים שאני שומע באוניברסיטת תל אביב, שמאשרים את ידיעותיי ונותנים לי הרגשה צעירה שאני מסוגל עדיין לשבת וללמוד באוניברסיטה. מומלץ לכל אחד. ואני כמנכ״ל פוקוס ומוציא לאור של הספרים, אנחנו פועלים עם חזון ואנחנו רוצים לראות את הדברים שאנחנו נראה פה עכשיו על המסך שיעלו ויבואו, שסל הבריאות יכיר את הרפואה המונעת ורופאים יתחילו לדבר בריאות ולא רק תרופות. שרופאים יתחילו ללמוד ולהשתמש בתרופה מספר אחד בעולם שקוראים לה תזונה נכונה. שבנוסף ל4 קופות חולים, כללית, מכבי, מאוחדת ולאומית, תקום קופת בריאים אחת שתדע לתגמל את אותם הרופאים שינחילו הרגלי בריאות ותפחית בדמי החבר של מי שתורח למען בריאותו. תחשבו על זה כמה שזה צודק. שנדע כהורים לחנך את ילדינו לתזונה נכונה כדי שמחלות המבוגרים לא יהפכו להיות מחלות של ילדים. לצערנו זה קורה היום. 5. שתוחלת החיים שנעצרה לאחרונה תוסיף ותעלה ושנזכה כולנו לחיים בריאים וארוכים ולא לחיים ארוכים ורצופי סבל. אז עכשיו למי שלא יודע, ישנה אגדה אורבנית שתוחלת החיים עולה, אז כמה עובדות. בתחילת המאה ה-20 היא עמדה על 50 שנה ממוצע עולמי. באמצע המאה ה-20 היא עמדה על 65, והיא מדשדשת באזור ה-80 כבר איזה 10-15 שנה. זאת אומרת, היא כבר הפסיקה לעלות, ולאור כל מה שאנחנו שומעים על התחלואות של בני נוער ומבוגרים,
היא לא, לא עולה, ואם היא עולה, היא עולה ב, לא באותה, באותו קצב שעלתה פעם. כיום פוקוס מובילה חזון בריאותי מובהק ומנגישה מידע חיוני לקהל רחב. תודות, ברכות ומכתבי הערכה מגיעים כל העת לשולחני. רבים קנו את בריאותם מחדש בעקבות ספרים שהוצאנו ולמדו כיצד לצרוך יותר בריאות ולהזדקק פחות לרפואה. שואלים אותי באיזה ספר להתחיל, ואני ממליץ תמיד על מחקר סין שאין שני לו ביכולת להסביר לאדם האינטליגנטי על הגורם העיקרי לגידול בתחלואה הכרונית בעידן המודרני, שהוא ריבוי החלבונים מן החי. מעבר להוצאת הספרים, הרחבנו את הפעילות שלנו, ומזה 5 שנים שאנו מקיימים אירועי בריאות כאן בתיאטרון גבעתיים, בשיתוף עם בן יקיר שהכרתם בהתחלה, ופורטל התזונה Eat Well. בנוסף, הקמנו אתר אינטרנט בריאותי עם עשיר בתכנים, הלקוחים מתוך ספרי הבריאות של פוקוס. אני שמח להעלות כאן מספר רופאים ומטפלים שיחזקו ויעצימו את המסרים הבריאותיים שלי ויראו לכם שבריאותנות היא דבר אפשרי, אמיתי ורצוי. ראשון המברכים יהיה דוקטור אריה אבני, אני הלכתי פה לפי הגיל. הוא רופא, דוקטור ארי אבני, כמה מילים עליך, רופא כירורג, מומחה לגסטרו, ששירת נאמנה את לקוחות קופת חולים הכללית ברמת גן, וכשהיו באים אליו לקבל כדורים, היה מציע להם עסקת חבילה. אתם תפסיקו עם מוצרי החלב ולא תצטרכו עוד כדורים. מי שקיבל את הצעתו הרוויח, ומי שלא, הלך לקבל כדורים אצל רופא אחר. לימים הוציא ספר על נזקי החלב, וקרא לו, עזוב את העתינים שלי. וכשתנובה שמע זאת, היא דאגה לסלקו, לסלק את הספר מרשת סטימצקי. אבל לא אדם כמו אריה יוותר. הוא העלה את ספרו חינם לאינטרנט, והפך אותו זמין לכל אחד. כך נודע לי על הספר שיצא אצלנו לימים, במהדורה חדשה ומרוחבת, תחת השם שוטי החלב, שוטי בטק. אגב, את השם טבע רונן בני הקריאיטיבי שיברך בהמשך. למותר לציין שהפעם הספר לא נזרק מהחנויות וזכה להצלחה רבה, כולל ראיונות בכל ערוץ אפשרי. אריה חי ביישוב קציר וקל לאתגר אותו לטפל כמעט בכל בעיה רפואית שהממסד הרפואי לא מצא לה מענה. אז בוא תספר איך אתה עושה את זה. תודה, אני לא ידעתי מה עושים בברכות, אני חלש בזה, אני טוב אולי בהרצאות, כך שאמרתי לעצמי, אם אני לא אכתוב את זה, אני לא אסתדר. אז אני אבקש משאול לשים את הידיים על האוזניים. הוא שומע? הוא משוגע. עכשיו אתה יכול לראות את ה... אני יודע שהוא באמת משוגע, וכמו שאני תמיד חושב, המדינה קמה בזכות משוגעים, היא נעה קדימה בזכות משוגעים, כי מי שמשוגע היום, מחר הוא למעשה הזרם המרכזי. איך אני נתקלתי בבחור הזה? יום אחד הוא מתקשר אליי ומבקש ממני שאני אשמין את הספר, אלה המילים שלו, אני צריך אותו שמן. את הספר שכתבתי בנושא נזקי החלב, כמו שהוא כבר אמר, עזוב את העתינים שלי. השם הוא פרובוקטיבי, אני במקצוע כירורג, אני שונא לחכות הרבה זמן, אני אוהב לחתוך ואני אוהב לאתגר. כך שהנושא הזה, השם הזה, עשה אי נוחות כללית לכל האנשים שהיו בסביבה. איך אתה מעיז? מה יגידו? אמרתי, אני שם על כולם. הספר הזה היה מאוד דקיק, הוצאתי אותו לבד בעזרה של חבר, צ'וקו מוקו כזה קטן, 80 עמודים מאוד רזה, ואז הוא אומר לי, הוא רוצה אותו שמן. טוב, הוא רוצה אותו שמן, וגם קריא, וגם מעניין והומוריסטי. וזה בערך מה שכל בחורה מבקשת בדייט החוזר. שהוא יהיה מלא ושרירי ומעניין ומצחיק. אז אמרתי לו, אין לי מה להוסיף, כל מה שהיה באלוהים, רשמתי. אז הוא אומר לי, ככה יש בצחוק, יש תמיד מה לעשות, תכתוב על מערכת העיכול. בסדר?
תכתוב על המינרלים, בסדר? תכתוב על ויטמינים, וגם תוסיף כמה מרשמים. הוא אומר לי ככה שאישה מגיעה לספר שאין בו מרשם, היא עוזבת אותו. אז עשיתי את זה. וכך תוך 9 חודשים יצא הספר שהבן של שאול אמר שותח עליו. אני אמרתי, מה פתאום? שם לא טוב. אז אמרו לי, אוסקוט. אז שתקתי, וזה השם שהתקבל. הספר באמת זכה להצלחה כבירה. נמכרו 777 עותקים. בחשבון הבנק שלי הופיעו 887 שקלים. וזה אפשר לי לנשום, זאת אומרת, זה נתן לי קצת חמצן. ומדוע קיניתי את הבחור המקסים הזה, דוקטור שאול טל, בתור משוגע? כי רק בזכות משוגעים, כמו שאמרתי, משהו יכול לזוז. המערכת היא גדולה, המערכת היא כבדה, ושום דבר לא יזוז בלעדיה. אני יודע שהייתה לו איזושהי בעיה רפואית, ואז הוא הלך לזה ולקח כדור, הוא לא סיפר לי במפורט, אני לא הרופא שלו, וידעתי שהוא יום אחד עשה משהו. והוא למעשה הבין שהרפואה שווה לתחת. יש פה איזה פרוקטולוג מלבדי? טוב, אני... ברמת גן היו פוגשים אותי אנשים, עוד דקה, ברמת גן היו פוגשים אותי אנשים ואומרים, דוקטור חבני, אתה לא מכיר אותי? הייתי אומר להם, רגע, תסתובב ותתפשט. באלוהים. ואז כולם חייכו. הנקודה הכי מרגיזה שקם בחור שיודע מה זה צילום, יודע מה זה כימיה, יודע מה זה ארגנטום, יודע על המולקולות, והוא מתחיל להבין שהוא מבין ברפואה, כי רפואה נועדה לרפא. וכל הרופאים, החל מאדון גמזו, ועד אחרון הרופאים, ואני מדבר רק על רופאים שקשורים לתרופות, אף אחד לא יודע לרפא. הם יודעים לתת את זה, ואם זה לא טוב זה, ואז עושים מחלה. בקיצור, אני אומר מילת ברכה אחת. אין ספק שאתה תרמת תרומה אדירה לקידום הרפואה הנכונה בארץ ישראל. אין מלבד זה משהו. תודה, תודה אריה. אני רוצה עכשיו להעלות את פרופסור משה אירון, מראשוני הרופאים הסינים בישראל, בעל קליניקה בתל אביב. ערב טוב. אני כמובן לא ידעתי שאני עומד לדבר, לא הכנתי כלום. רק שבאתי, הכינותי בבית לפני שיצאתי, איזה ברכות לשאול. אז קודם כל אני אקריא את הברכות, אחרי זה אולי אספר בכמה דברים. השלום והברכה לשאול היקר, במלאת לך 70 שנה. המבט לאחור עם הרבה ניסיון. התנופה קדימה מבוססת ויציבה. רבות פעלת ועשית בעבר. ההווה מרשים ומאתגר. טוב לדעת שהיית שם. מרגיע מאוד שתהיה גם בהמשך. הגוף אגר שנים. הנשמה מתעדנת עם הגיל. ברכותינו על ההזדמנות הנפלאה להכירך וליהנות משלל מעשיך. מצפה ומייחל לשנים רבות קדימה של המשך הקשר איתך. אז אלה היו ברכותיי. אולי אני אספר בכמה מילים על שאול ועליי. נפגשנו מספר פעמים והיו לנו אי אלו שיחות. אני רופא רגיל ששירת המדינה בבית חולים 22 שנה, מתוכם חלק גדול גם במשולב עם הרפואה הסינית. הייתי לגמרי אבם, ועד שיצאתי לגמרי לעצמאות והתרחקתי לגמרי מן הממסד, אבל הממסד ממשיך לרדוף אחרינו ולא נותן לנו מנוח, ורבים האנשים שמגיעים למצוא מזור אמיתי בדרכים אחרות. וכמו ששאול בעצם מייצג, הוא מייצג את הפן שנותן אפשרות לאנשים למצוא מזור. ורבותיי, מתרופה, כמו שאמר דוקטור אבני, בדרך כלל לא כל כך נהיה בריאים, אולי נסבול מאלו תופעות לוואי. אבל אם אנחנו נמצא מה שורש הבעיה, אם נטפל בקיימות, אנחנו ודאי וודאי נעזור לאנשים.
החברה תהיה אחרת, האנושות תהיה שונה, יהיה הרבה יותר כיף וטוב לחיות בחברה החדשה. אז אני מאחל לשאול שהוא התחיל את התנופה במדינה, הרבה הרבה שנות פוריות ועבודה רבה. כל טוב. תודה רבה. תודה. תודה. אני שמח שאני יכול, אני שמח שאני יכול לעלות לבמה אנשים מכובדים שרק יחזקו את הדרך הזאת שאני באתי להציג בפניכם אותה. המברך הבא, דוקטור גדעון רון, מראשוני הרופאים הסינים בישראל, למרות שהוא לא מלוכסן עיניים, הוא מרבה לנסוע ולהשתלם בסין. גדעון כתב שני ספרים יפים על רפואה סינית, ורק חבל שלא יצאו בפוקוס. גדעון מתגורר באמירים, מעצמת הצמחונים והטבעונים. אז גדעון, במה שלך. שלום. אתם מכירים את התופעה הזו ששושבין בחתונות אמריקאיות ובריטיות מברך את הזוג בזה שאומר עליהם דברים רעים? חיפשתי דברים רעים להגיד על שאול, לא מצאתי. ואני מכיר אותו מאז שהוא בן תשחורת. נפגשנו בלונדון לפני 46 שנים, שנינו חובבי צילום, הוא מקצוען, אני רק חובב, יצאנו יחד לטיול בצפון אנגליה ובסקוטלנד, שבועיים מקסימים. אגב, בשנות ה-60 של המאה הקודמת, לפני שמרקו פולו גילה את המזרח ולפני שקולומבוס גילה את אמריקה, ישראלים אחרי צבא או אחרי לימודים לא נסו למזרח הרחוק ולא לדרום אמריקה, אנגליה הייתה סוף העולם. ושמתי לב, שאול כצלם, הייתה לו ראייה מאוד מאוד מיוחדת, הוא הצליח לראות מעבר למה שהאדם רגיל רואה. ואני חושב שהתכונה הזו עזרה לו מאוד שנים אחר כך, כשבריאותו, כפי שהוא ציין, לא הייתה במיטבה, והוא הצליח לראות שיש גם רפואה אחרת. הוא ראה מעבר לתרופות ולטיפולים הקונבנציונליים, ובאמת אז הוא הגיע לרפואה המשלימה. ובאמת הוא התחיל להוציא ספרים על בריאות במקום ספרות מחשבים וספרות צילום. הוא הזכיר קודם שידע הוא כוח, כן, פרנסיס בייקון אמר ידע הוא כוח, ובאמת בספרים יש הרבה מאוד ידע. אבל כדאי לציין שברפואה המשלימה, ברפואה הטבעית, ידע הוא כוח. ברפואה הקונבנציונלית, הימנעות מידע היא כוח. כי אם המטופלים היו יודעים באמת את כל תופעות הלוואי והנזק של התרופות, אז לחברות התרופות היו בעיות. אז יש לנו ספרים עם ידע. האמת היא שבדור שלנו, עכשיו, בשנים האחרונות, יש אינטרנט, והאינטרנט עשיר בידע, וכאילו הוא מייתר את הספרים, אבל באינטרנט המידע לא כל כך אמין ובדוק, ואני יכול להגיד לכם מידע, מידיעה אישית שלי, שבפוקוס הספרים עוברים סינון, וזה אמין, ואפשר לסמוך. שאול, היום הוא הספק, בהידיעה, והזכירו את זה גם קודם, של מידע בריאותי, והספרים שלו הם כלי עבודה חשוב לכל מי שעוסק ברפואה מונעת ובריפוי באמצעות חינוך לבריאות. אבל התרומה היותר גדולה שלו זה לציבור הרחב, כי הספרים שלו בעצם זה כמו איזה חומת מגן מול המידע שמציף אותנו מטעם חברות התרופות ותעשיית התרופות, כל המידע המגמתי והפרסומי, ובזה שאול עושה עבודת קודש. אז נאחל לו עוד הרבה מאוד שנים של עבודה פוריה בכיוון הזה, ובכלל חיים מספקים ומהנים, ובריאות כמובן. המברך הבא, דוקטור דני קרת, הוא הגיע? דני הוא רופא ונטורופט משדה וארבורג, הוא בוודאי הרופא הטוב ביותר בין הנטורופטים והנטורופט הטוב ביותר בין הרופאים. הוא ייחודי בכך שמגשים על עצמו את מה שהוא מטיף למטופלים שלו, ולכן הוא אפילו מגדל את מזונו
בחצר ביתו. הוא מרצה מבוקש בכנסים שלנו, הוא מוכן להתמודד עם כל אתגר. הוא הרצה בגבורה על נזקי החלב מול רופאים בתנובה, ועל נזקי הסטטינים בכנס של רופאים וקרדיולוגים. אני מבטיח לכם שפוקוס מכינה לו עוד אתגרים מעניינים לעתיד. דני ערך מדעית כמה מהספרים שלנו וכתב לנו הרבה הקדמות. אז דני, אתה מוזמן. אז אתם לא יודעים כמה האמירה של שאול אמיתית, כשהוא אומר שהם ממשיכים לאתגר אותי, מפני שאני לשמחתי אחד מצוות המבקרים של הספרים, וכך שאול מתלבט איזה ספר לתרגם, מעביר אליי ספרים, וככה אני מבלה את ימיי ושעות הפנאי שלי, ויושב ומפקח על התרנגולות שאני מוציא לטיול בעשב, תוך כדי קריאת ספרים, חלקם מתורגמים וחלקם לא, אבל בדרך אני מתעשר ולומד ומחכים, ויחד אנחנו בוחרים את הספרים שבאמת יעשו את ה... יתנו לאנשים את אותו כוח שדיברו עליו פה מספר פעמים. אתם רואים כאן פה צוות בינתיים, ואני לא יודע מי עוד יבוא, צוות מאוד חביב של רופאים ומטפלים, ובעצם אנחנו חבורה שעומדת מול או בשונה מהרפואה הקונבנציונלית. אבל אתה אמרת שאתה הלכת כמה היום, 60 שנה אחורה, אבל בעצם הוויכוח הפילוסופי על, על כיוון של רפואה קיים כבר אלפי שנים. כבר במיתולוגיה היוונית יש לנו את אל הרפואה, אסקלפיוס, זה עם הנחש, עד היום זה סמל הרופאים, והפולוורס שלו אלה הרופאים הקונבנציונליים שמאמינים שתרופה באה מבחוץ בצורה תרופה או ניתוח. לעומתם ביתו היקרה, הייג'יה, אלת הבריאות, והיא מאמינה שהבריאות קיימת מבפנים, ואנחנו פשוט צריכים להבין את חוקי הטבע וליישם אותם, וברגע שאנחנו עושים את זה אנחנו נותנים הזדמנות לגוף שלנו לרפא את עצמו וכל שאר הדברים הנחמדים והחביבים שנאמרו פה היום. אז אנחנו הפולוורס של הייג'יה, אלת הבריאות, דרך אגב מי שמכיר את ה-Natural Hygiene או היגיינה הטבעית, זה לקוח מהשם הזה שהוא מדע הבריאות, היום לקחו הייג'ין לשימוש בניקיון, אבל במקור הייג'ין זה מדע הבריאות, ואנחנו הפולוורס ואנחנו תומכים אחד בשני, עומדים מול תקציבי הענק של הרפואה הקונבנציונלית ומנסים לעשות עבודה של חינוך, שזה אחד מהעקרונות החשובים של נטורופתיה, של רפואה טבעית בכלל. ופה שאול ופוקוס עושים את מעמודי התווך של התהליך הזה שמאפשר לאנשים בכל מקום בארץ לקבל את הידע הזה ואת החינוך הזה, שהוא חלק כל כך חשוב מתהליך של לקיחת אחריות על הבריאות שלנו ושיפור רמת הבריאות ואיכות החיים שלנו. אז אני, חיי מתמלאים כל הזמן בתכנים מעניינים בזכות שאול, ותמשיך להעביר אליי ספרים ותאתגר אותי, ואנחנו נמשיך להרער על מוסכמות ונמשיך, אנחנו אוהבים ככה כל דבר, שכל פעם שאני שומע על איזה תחום אחר ברפואה שמישהו יעיז להציג בו דעה אחרת, ישר זה מדליק אותי, ואז אנחנו מוצאים את התכנים שיגבו את מה שאנחנו אומרים. בדרך כלל אנחנו משתדלים שההרצאות יהיו מגובות בצורה מחקרית, שהשפה שלנו תהיה דומה או מסוגלת להתמודד עם עולם הרפואה, ואנחנו עושים את שלנו בשקט. אין הרבה תקציבים, אבל אנחנו, כפי שאתם רואים, מי שעולה פה לבמה זה אנשים שמאמינים בדרכם והולכים עם האמת שלהם. אני לא יודע אם הרופאים מרגישים אותו דבר, בכל אופן אני יכול להעיד על הצוות שפה, שאנחנו הולכים עם האמת שלנו ומשתדלים לעשות טוב. אז תודה, נמשיך. תודה, תודה דני. המברך הבא, דוקטור בועז רון, רופא והומאופת שבחר לעזור לחולים בדרך מיוחדת של הקשבה למצוקותיהם וניסיון לרדת לשורש הבעיה. קופות החולים אולי לא יאהבו את הגישה שלו, אבל הקהל שלנו אוהב לשמוע אותו. מזה שנים שבועז מעביר קורס מאלף ומשעשע על אנטומיה, פיזיולוגיה ופתולוגיה של גוף האדם, שזכיתי לסיים אותו, ואני ממליץ עליו לכל מי שרוצה להכיר את גופו ובעקיפין לשפר את בריאותו, ולא מסתפק בפירורים שלמדנו בבית הספר.
אז בועז. אהלן. אני כתבתי דף קטן, שאול אמר שחלק מהאנשים תרמו לילדות שלו, אז כמו שאתם רואים, אני, אבא שלי נולד אחרי שהוא נולד, אז לא כל כך תרמתי בתחום הזה, אני מקווה שבתחומים אחרים. לא קלה היא דרכם של פורצי הדרך, הם ברובם כמוך יותר נבחרו מאשר בחרו. מתוך הסבל והמחלות שלהם, הם מצאו דרך חדשה, דרך שהפכה למסע והוא לשליחות. תענוג לראות אותך כאן היום, מוקף כל כך הרבה אנשים אוהבים ומוכרים. רוב פורצי הדרך זכו לחוות הזה הרבה הרבה אחרי שעזבו את העולם. כמו אותו רופא שדובר עליו לא מעט, שסך הכל ביקש שהרופאים ישטפו באקונומיקה את הידיים לפני שמנתחים את האנשים, והוא סולק כמובן. עתה עם ההתנהלות האירופאית הניבוסית הנכבט לכלים, בגוף הדין כמעט שברירי, באישיות הדינה לא פחות, האם חשבת אי פעם שתהיה נושא הדגל, שתתריס בבטוח למראית עין, שתחשוף את הטיית המערכת, שתפרוס אלטרנטיבה לחיים בריאים יותר. הכל בעדינות, מאוד מאוד אופיינית, כמו שכתובים בספרים, לא לריטלין, חיים טובים יותר, האמת על הסטטינים, לחשוף את כל הדברים הללו לעולם. הרבה ספרים ללא תרופות והרבה למרות רופא כזה או אחר. אי פעם חשבת שתהיה חוף בטוח לאלה שנחבטו והתלטלו עם עגלים, ושתקו שוב ושוב על ידי בעלי השררה, שתהפוך דון קיחוטים לצ'ה גווארה. התחברנו במקרה אני ואתה בעולם נטול מקריות. אחמיא לעצמי ואומר שאני שותף לדרך. שותף לגל של התעוררות שפוקד העולם, רואה באדם אדם שלם, עולם שלם. באיכות ובשוחת החיים חלק חיוני מבריאות, תפיסה חוזרת אל הטבע. המתנערת מתכתיבים כאלו אחרים, מחזירת החיות לידיים שלנו. לכל אלה ובדרך, אלה שבדרך, בנית במו ידיך קהילה. סיפקת עולם של ידע מנומק ותכנים מרתקים. אפשרות גדילה והתפתחות והתמקדות, פוקוס חדש. לסיום 70 זה אחלה גיל, פעם זה עכשיו גיל גיל, היום זה גיל. אל תשאר שבוע אנשים כמו פרס, אתה בסך הכל מתבגר. עכשיו אנחנו חוגגים היום, אבל כמו שאני מכיר את שאול, מחר או אפילו אולי היום בערב, חזרה לעבודה. אז נותר לי לאחל לך, קודם כל להגיד שפו, על, על העולם שהוא אחרי פוקוס. כי לפני פוקוס, אנשים התמודדו עם המון המון ידע רפואי מחברות התרופות, שלא היה מענה. היום אני פותח ספר לסטטינים, ויש עולם שלם שמנומק במחקרים, יש עולם שלם על חיסונים, יש עולם שלם על תזונה, כזו שלא הייתה לפני, לפחות לא היה ידוע. אז הרבה שנים נפלאות וטובות ופוריות, ובריאות כמובן, ואני אוסיף עוד מילה אחת. אני עשיתי את המהפך שלי וגם שאול והרבה מאוד אנשים, גם אלה שעלו על הבמה וגם אלה שלא. ושאלו אותי איך אתה עושה את זה, איך עשית? אז אני מדבר על אברהם אבינו, שהיה עובד אלילים. וכדי שהיה, יכול למצוא את העולם האחר שלו, היה צריך לנתץ את פצלי אביו. את אותם אמונות, את אותם מקומות. אני לא בעד מלחמות, אני לא בעד לנתץ. אבל כל אחד מהאנשים, במיוחד שעלו לבמה, היה צריך להתנער בהרבה מאוד אמונות, מהרבה תפיסות עולם שהוא גדל והתחנך עליהם. ושאול זה דוגמה של התעוררות. אז אני שמח וגאה להיות גם עם האנשים שעלו על הבמה, וכמובן עם שאול, בתפנית שאנשים מתעוררים, שמתעוררים לעולם יותר טוב. אז שפו לך ו... תודה. תודה רבה. תודה לגדעון. והמברך הבא, דוקטור גיל יוסף שחר, רופא צעיר שבחר להתמחות ברפואת הרמב״ם, ומפליא בהרצאותיו לגלות כל פעם מחדש שבכתבי הרמב״ם מצויים כל הסודות של הבריאות שמקבלים רק היום גושפנקה מדעית. גיל התמחה ברפואה תזונתית והוא ניחן ביכולות הרצאה וכתיבה יוצאות דופן. ייכנסו לאתר שלו כדי לקרוא כתבות מעמיקות בכל ענייני הבריאות שעל הפרק, החל מנזקי הקרינה הסלולרית וכלה בסוגי המחבטות הראויים לבישול. גיל כתב הקדמות וערך כמה מהספרים שלנו, כולל שניים חשובים שיצאו לאור השנה. האחד, על חשיבות החשיפה שלנו לשמש. כן,
השמש חיונית לבריאותנו, אליבא כל מה שאומרים לכם. והשני, על הוויטמינים והמינרלים הנשדדים מגופנו בידי התרופות, מה שגורם אחר כך לרופאים לתת לנו עוד תרופות כדי לדכא את הסימפטומים של המחסורים האלה. אז גיל, אתה מוזמן. ראשית, אני רוצה לאחל לשאול מזל טוב, מזל טוב. חסידים נוהגים לאחל אחד לשני מזל טוב, מזל טוב פעמיים. למה פעמיים? מזל טוב לגוף, מזל טוב לנשמה. שיהיה לשניהם. שאול לא יודע את זה, אבל שאול הוא חסיד. חסיד של בריאות. ובניגוד להרבה חסידים אחרים, הוא לא חסיד שוטה. לא יודע אם אתם יודעים, אבל שאול אחראי על מהפכה בחברה הישראלית שאין לה אח ורע לפי דעתי בשנים האחרונות. לא דפני ליף ולא יאיר לפיד חוללו מהפכה בסדר הגודל שחולל שאול. עד ששאול לקח על עצמו את השליחות, לא פחות ויותר מאשר שליחות אמיתית, לתת לציבור מידע אמיתי בנושא בריאות ותזונה, היה ממש חור שחור, ממש וקום. לא רק לציבור הרחב, גם לרופאים. יכול להגיד, להעיד מהניסיוני האישי, למדתי רפואה בטכניון, אחד מבתי ספר לרפואה המובילים בישראל, 6 שנות לימוד, שנה סטאז', לא היה לנו קורס אחד בתזונה. פשוט אני לא יודע אם להגיד את זה בצחוק או בבכי, אבל זאת הייתה המציאות. וגם רופא שרצה לקבל ידע בתזונה, צריך לחפש בחיפושים במאגר מידע נידחים, למצוא איזשהו מאמר פה, מאמר שם, והשליחות של שאול הביאה מידע מגובה מדעית, לציבור הרחב, לרופאים, מטפלים, לכל מי שחפץ בלשמור, לשמור על בריאותו. אנחנו חיים בעולם שבו הכסף לצערנו הרב הוא בעל השפעה גדולה, הייתי אומר כמעט אולי אפילו השולט. תעשיית המזון, תעשייה שמגלגלת מאות מיליארדי דולרים בשנה בעולם כולו. תעשיית התרופות, השנייה לה בגודלה בעולם, מגלגלת סכומי עתק של עשרות מיליארדי דולרים כל שנה. לעמוד מול כוחות כאלה זה לא קל. והתעשיות האלה משקיעות סכומי עתק בשיווק, קידום מוצרים, רוב המזונות שיש היום בסופר לא ראויים למאכל אדם. לא פחות מזה, לא ראויים למאכל אדם, ולציבור הרחב, לא עד שאול, והשליחות שהוא לקח על עצמו, לא היה את המקום ללמוד על כך, לשמוע מה בריא, מה לא בריא, למה זה בריא, למה זה לא בריא. הייתה לי הזכות הגדולה להיות העורך המדעי של כמה ספרים שפוקוס הוציאו לאור ומוציאים לאור בעזרת השם בשנה הקרובה. אני רוצה להגיד לכם שהעריכה המדעית של הספרים היא משהו שאני מעריך אותו בצורה יוצאת דופן, זה לא מובן מאליו. לכאורה שאלו הוצאת ספרים, כמו כל גוף צריך להתפרנס, להרוויח כסף. לוקחים ספר באנגלית, מתרגמים, מוצאים לאור קצת שיווק ופרסום, וקדימה יש ספר. שאול לוקח לכל ספר עורך מדעי, משקיע כסף, זה מייקר את עלות ההוצאה, זה מקטין את הרווחים של, של הוצאת פוקוס, והכל כדי שלקהל הישראלי יהיה מידע רלוונטי אליו, עם שמות התרופות הנכונים בישראל, עם הסברים, עם הערות ביניים, עם הסברים, עם תוספות, עם הערות שקשורות למשק הישראלי, למוצר מזון בישראל. לא מובן מאליו בעולם של ימינו, שהוצאה תסכים ומרצונה תבחר להקטין את הרווחיות שלה, כדי שלקהל יהיה ערך גדול יותר. וזה דבר שהוא ראוי להערכה רבה מאוד. ובאמת, אני רוצה להגיד שהספרים ששאול מוציא לאור, שינו את החברה בישראל. היום כל אדם יכול לקבל מידע אמיתי, מובנה, מוסבר, עם טיעונים חזקים, מגובה מדעית, על מה הסיבות למחלות, איך למנוע מחלות, איך לרפא מחלות בכוחות עצמו. הוצאת פוקוס בעצם העביר את האחריות לבריאות מהרופא, שלא יודע תזונה ברוב המקרים, אלא מטופל, אל האדם עצמו. הכוח הוא בידיים שלנו, לא בידיים שלהם. ובאמת אני רוצה לאחל לשאול שיזכה לו עוד הרבה שנים של בריאות טובה, של שפע בגשמיות, ברוחניות, שיהיה לו הרבה כוח להמשיך בשליחות האדירה שהוא לקח על עצמו, עם מתן ידע אמיתי לכל אחד בישראל, ושיהיה רק טוב. תודה לגיל. אני בזה מסיים את החלק הזה של הברכות של אנשי המקצוע, בגלל קוצר הזמן. היו לי עוד שתי הקרנות וידאו שאני מדלג עליהן, ואני חשוב היה לי להביא את ה... האנשים האלה ששמעתם אותם כדי שתראו שזאת מגמה הולכת וגדלה שרופאים מה שנקרא חוזרים בשאלה. זה כבר לא אותם ימים שרק חוזרים בשאלה, לא, אתם הייתם
חוזרים בשאלה, מכיוון אתם כבר הייתם שם בצד השני ועכשיו אתם יוצאים מהארון החוצה. טוב, אני... אני רוצה עכשיו לחזור לכמה מילים למשפחה שלי. לפני כשנה שולה ואני חיתנו את ביתנו תמר, שהיא הצעירה לשני אחיה, רונן ודורון, ואני מצפה בקרוב להיות סבא לנכדתי הראשונה. שלושת ילדיי היקרים נמצאים פה איתנו. רונן הבכור סיים דוקטורט בביולוגיה ובמדעי המחשב, והיום הוא מרצה לבינה מלאכותית ברפואה באוניברסיטת בר אילן. הוא הקים חברת סטארט-אפ המונה 15 איש שמפתחת מוצר חדש ובינתיים סודי של בינה מלאכותית באינטרנט. דורון, בן הצעיר, מומחה לפיתוח תוכנה, פיתח יישומים עסקיים שרצים אצל הרבה לקוחות גדולים במשק. תמר, בתי הצעירה, סיימה לימודי בלשנות אנגלית באוניברסיטה העברית ועוסקת כיום בתרגום בחברות הייטק. משולה נפרדתי לפני כמה שנים, לאחר 40 שנות נישואין, שבהם הבאנו שלושה ילדים מקסימים לעולם והקמנו יחד את תוצאת פוקוס. פוקוס הייתה תינוק נוסף של שנינו, כאשר שולה, שהייתה מורה ללשון במקצועה, הייתה אחראית בין השאר על העריכה הלשונית של הספרים, כולל ספרי הצילום הראשונים שהצגתי קודם לכן. אז אני שמח להזמין לבמה את בני רונן לומר כמה מילים בשם המשפחה. אני לא אדבר על רפואה תזונתית או תזונה רפואית, אני אדבר על אבא. ואבא, אתה אמרת שנפרדת מאמא, זה נשמע, נתגרשו, זה הכל, היא לא הלכה לעולמה או משהו כזה. אז מה אני אאחל לך? בריאות, כמובן, שמחה, זוגיות טובה עם הזוגיות החדשה שלך. הרבה עושר וכושר, לא סתם, אנחנו לא כאלה סטנדרטים, והברכה היא לא סטנדרטית, וגם הילדים שלך כנראה לא יצאו סטנדרטים. אז אני אצא קצת מהשבלונה הרגילה של לברך אותך, אני אספר לכולם איך הוא מברך אותנו כשלנו יש יום הולדת. אז זה משהו שכבר אנחנו עם ברבות השנים כבר צוחקים עליו, זה הפך להיות צחוק, אבל אבא עדיין דאג לשמר את הנוהג הזה. ביום ההולדת ובסיבת יום ההולדת הוא היה מוציא לנו דוח. אם פעם בשנה בבית ספר היינו מקבלים תעודה, הוא היה פעם בשנה ביום הולדת מוציא דוח. ומה זה היה הדוח הזה? זה היה איזשהו פירוט של הישגנו מאז הדוח הקודם, מאז יום הולדת הקודם, פלוס ברכה, ברכה שתמשיך כך וגם תשתפר. אז אני חושב שאחרי 70 שנה הגיע הזמן אולי שגם אנחנו ניתן לך דוח, לא? אבל טוב, זה לא חיים שכאלה, בינתיים. אז אני אגע, חשבתי על נקודה אחת בדוח הזה, איזה נקודה אחת באמת אפשר להגיד. מה שבחרתי להגיד זה שבאמת הדבר, האפיון הכי גדול שאנחנו זוכרים כילדים ושמשפיע על חיינו גם היום, זה הדבר הזה שאנחנו קוראים לו חריצות יוזמת. הוא מאוד חרוץ. כשהוא כל הזמן עובד, וכשהוא לא עובד אז הוא כותב, וכשהוא לא כותב אז הוא חוקר, וכשהוא לא חוקר אז הוא עושה ספורט. בקיצור, הוא כל הזמן עושה, כל הזמן עושה, ללא הפסקה. ומה התוכן של העשייה הזאת? אז שמעתם על כל מיני תכנים, אבל אני חושב הדבר הבולט ביותר שמשותף לכל העשיות שלך זה היזמות והיצירתיות. זאת אומרת, הכל, אם תחשבו על זה, זה דברים יצירתיים, זה דברים באמת פורצי דרך, והם דברים מאוד חכמים. אתם יודעים, וזה בכל דבר, זה באמת, זה היה גם כמובן במו"פ, בצבא, זה היה במחשבים שהגיע איתם לגובה מאוד יפה.
זה היה כמובן בבריאות ובעוד הרבה מאוד דברים, אפילו בדעות פוליטיות, בלי להיכנס לפרטים, אבל אני אגיד לכם בסוד, מה שהוא אמר לנו כשאנחנו היינו ילדים לפני 30 שנה, זה מה שהיום כולם חושבים בערך ועושים. אבל זה היה אז. הכל באמת מתוך שכל רב והרבה מאוד חוכמה והרבה מאוד ידע, ידע שהוא גם מאוד עמוק וגם מאוד רחב ומאוד מגוון על הרבה דברים. יכולת אנליטית מאוד חדה. אוקיי, אז זה דברים בתיאוריה, אבל אני חושב שכשאני אמרתי חריצות יוזמת, אז זה היוזמה, אבל החריצות, הוא הצליח לעשות מה שהרבה אחרים לא הצליחו לעשות. יש הרבה גאונים תיאורטיים, אבל הוא הצליח להביא את זה לידי מימוש. הוא פשוט עשה. בצנעה, בשקט בשקט, לאט לאט, או לא בעצם, מהר מהר, הצליח לממש הרבה מאוד דברים ולהביא אותם לכדי באמת מפעלים, מפעלי חיים. אם לבן אדם יש מפעל חיים אחד, לאבא יש כמה מפעלי חיים שכל אחד מהם עשה אקזיט בשלב כזה או אחר. אז זה באמת, זו באמת תכונה שמאוד הרשימה את כולנו ומלווה אותנו, ואנחנו בשבילנו היא דוגמה, אנחנו משתדלים לעשות את זה. אז מה אני אברך אותך? אני אחזור להתחלה, אוקיי? עם כל הברכות הסטנדרטיות, אבל כמו בדוח שלך, אני אסיים בברכה באמת מעומק הלב, שתמשיך כך לעוד הרבה שנים, לעוד הרבה הרבה שנים. אז אנחנו מאוד אוהבים אותך, מאוד מעריכים אותך. דרך אגב, אנחנו לא מסכימים על הכל. אני על הסטייק אנטריקוט שלי, המדמם, לא מוותר. אבל זה בסדר, זה בסדר. אבא הוא מאוד מאוד... בסדר. אבא הוא עוד... גם את זה שמעתי. אבא הוא ליברל שלא הכרתי הרבה כאלה, והדיונים הם תמיד דיונים אינטלקטואליים, אז זה נפלא. ובאמת, באהבה ובהערכה מאוד מאוד גדולה מ... כל הילדים. תודה. היום אני חי בזוגיות חדשה ומאושרת עם קלרה, ומתגורר בדירה חדשה סמוך למשרדי ברמת חן. יד המקרה יצרה לי זוגיות חדשה ומאתגרת, שמביאה אותי להתחדשות וצמיחה, הן בעבודה והן מחוץ לה. מועדון הספורט מהווה אצל שנינו בית שני, וטיולים, צעדות, הרצאות ואירועי תרבות ממלאים את זמננו ועוזרים לנו לשמר בריאות פיזית ונפשית תקינה. אז לפני שאני אעבור לאיחולים, אני רוצה גם להזמין את בן, מנהל השיווק שלנו והשותף שלי לדרך הנפלאה הזאת, בן יקיר כשמו. בן יקיר כשמו כן הוא, הבן היקיר שלי ושל פוקוס. מזה 5 שנים מנהל בהצלחה רבה את השיווק של ההוצאה ולקח אותה הרחק קדימה מעבר לספרים. האירועים שלנו הם תולדה של שיתוף הפעולה שלנו, והתוצאה היא פתיחות ומודעות ציבורית גדלה והולכת לנושא בריאות. בן הקים את פורטל התזונה הידוע Eat Well, שדוגל בגישות תזונה טבעיות, והאג'נדה המשותפת שלנו היא שחיברה אותנו, והיא שנותנת לי תקווה לעוד שנים טובות של עשייה. בן. תודה רבה. אני עומד כאן על הבמה כמעט 5 שנים. נגענו כאן, עשינו כנסים עם אלפי אנשים, ואני אומר את זה שוב, הערב הזה הוא מבחינתי ערב מאוד מרגש, גם אנשים כאן שלא מכירים אותנו, וגם הרופאים ואנשי מקצוע. וקודם כל, הוצאת פוקוס זו תוצאה שאני רוצה רק להגיד כמה שמות של אנשים שבלעדיהם לא היינו מצליחים לעשות את מה שאנחנו עושים. אז קודם כל, יש את תמי שהיא הכי ותיקה כאן, שנותנת את ידה בכל הספרים. יש את רחל ואת מיטל ואת ענבל ואת סיוון, שיחד אנחנו עובדים בסינרגיה. ואני חושב שאני, לפחות המוטו שלי בחיים, זה ליהנות מהדרך ולא רק להגיע למטרות.
אז אנחנו עובדים באמת באהבה ובשמחה. אני, ככה איזה משפט קטן, איך אני הגעתי, אני לפני 20 שנה חליתי בקוליטיס, פגשתי גם את דוקטור ארי אבני בהרצל ברמת גן, והבנתי שבאמת הרופאים לא מבינים את תזונה, והחלטתי לעשות איזשהו מהפך בחיים, הייתי בהייטק ושיניתי, והחלטתי שהייעוד שלי זה להעלות את המודעות לתזונה, בעקבות שינוי תזונתי, ופשוט ככה, דפקתי על הדלת, אני בן 40, אני עובד 20 שנה בשיווק, ולפני 5 שנים דפקתי בדלת של פוקוס, ככה, ממש ככה, והצגתי את עצמי, אמרתי שלום, שמי בן יקיר, אני יזם, אני רוצה להקים אתר שמתעסק בתזונה בריאה, יש לי חזון, יש לי חלום, יש לי זה, יש לי בו. הוא מסתכל עליי, אמר לי יפה, והקשיב, הייתי איש מאוד נעים, מאוד פתוח, היה מאוד קשוב, ואמרתי לו, תשמע, בוא נעשה שיתוף פעולה, אני אקח איזשהו פרק אחד קטן מהספר, או מכמה ספרים, ואני אעלה את זה באתר ותקבל לינק ונעשה לעבוד ביחד. הוא אומר לי, בסדר, תשמע, גם לי יש חזון, גם לי יש ייעוד, הגעת לדלת פתוחה. הרגשתי איש מקסים, אמרתי, אוקיי. ישבתי יומיים בהוצאה והתחלתי לקרוא פרקים, כי רציתי לדעת מה להכניס לאתר שלי. אני ככה נלהב, פעם ראשונה אני מקבל תוכן, ועוד בחינם, ועוד מקורי, ועוד ערוך, והכל בסדר. ואני מסתכל ואני מקבל צרמורות בכל הגוף. אני אומר, רגע, הידע הזה חייב להיות בכל בית, זה לא יכול להיות רק פה, לא יודע. אמרתי לו, שאול, תשמע, מה זה, יש לך ספרים מדהימים. הוא אומר, תשמע, אני לא מבין כל כך בשיווק, ואני לא כל כך אוהב שיווק, ואם יש לך כמה שעות, אתה מוזמן גם להיות מנהל השיווק. אמרתי לו, תשמע, אני, יש לי חזון, eat well, וזה מה שמעניין אותי. ואז אמרתי, לא, זה חייב רגע לעצור כל הנושא של eat well, אני חייב לעשות את זה גם במקביל, ואני כבר שמח להגיד שאני 5 שנים עם שאול, הוצאנו אין ספור של ספרים, אנחנו נהנים יחד מהדרך, וזה פשוט תענוג גדול לעבוד איתך שאול ועם בכלל כל אנשים בהוצאה, ואני כיף לי מאוד שבאתם וכיף לי שנחשפתם לכל הידע. אני מזמין אתכם שתבואו לאירועים שלנו. אני אתן לכם גם איזשהו מתנה מאוד יפה, אם אתם תרצו, יש לנו אירוע ביום שישי, כרטיס זוגי בחינם להרצאה שיש לנו בנושא של תזונה, אם תרצו יש לנו פרטים בחוץ, סיוון תיתן לכם את הפרטים, וזהו, שנחגוג עוד הרבה שנים ביחד ותיהנו משאר הערב. תודה רבה. אז לפני סיום אני רוצה לאחל, אם תקראו את האיחולים שכתובים פה, בחברות מעריכות החיים בעולם הפך הגיל השלישי להיות תקופה של פריחה, חיוניות ואושר, אבל בעיקר הנאה צרופה מפירות החוכמה שנצברה לאורך החיים. זה מתוך הספר בריא בן 100 שיצא אצלנו. ועוד קטע מאותו ספר נפלא. אנשים שהחזיקו בגישות חיוביות על תהליך ההזדקנות חיו בממוצע 7.5 שנים יותר מאלה שראו בהזדקנות דבר שלילי. אז אני מסיים באיחולים לפריחה, חיוניות, עושר וחוכמה לכם ולהכיריכם. ומקווה שתיקחו מערב זה את המסר החשוב מכל, הבריאות היא בידינו, והעיקר, מי ייתן שנתראה כאן ביום ההולדת 80. ועכשיו אני רוצה לחזק את מה שבן אמר, עוד מתנה קטנה למי שרוצה לדעת עוד על בריאות, מוחרתיים יום שישי ב9:30 בבוקר תתקיים כאן בתיאטרון באולם הגדול הרצאתו של דוקטור אורי מאיר צ'זיק בנושא תזונה. הרצאה מצוינת, מומלצת. כל המעוניין בכרטיס זוגי חינם, חינם אני מדגיש, מוזמן להירשם אצל סיוון בכניסה אחר כך ביציאה. אז תודה לכל מי שבא וכיבד אותי בנוכחותו בערב חגיגי זה. תודה לכל מי שתרחו על הברכות. תודה מראש למי שיוסיף ברכה בספר האורחים שנמצא בפואיה, ותודה לצוות העובדים המסור של פוקוס, שבזכות עזרתו לקחתי על עצמי את המשימה המאתגרת להרים ערב זה, ותודה למי שעזרו לי בחיפוש חברים מן העבר. אשמח לראות ולשוחח עם כל אחד מכם ולהיות בקשר. בהמשך הערב, לא לשכוח, תשמעו הרצאה חווייתית של דוקטור דינה אייזן, כדאי להישאר, ואנחנו נעשה חצי שעה הפסקה.